שלום, שמי דוקטור צליל מרדכי חן, רופאה כירורגית מהדסה הר הצופים. ניתוחי בלוטת התריס ובלוטת יותרת התריס הם ניתוחים נפוצים שבהם מבוצעת כריתה של חלק או כל הבלוטה. בלוטת התריס נקראת גם בלוטת המגן או בלוטת התיירואיד, היא בלוטה הממוקמת בצוואר קדמית לקנה הנשימה. הבלוטה מורכבת משתי אונות המחוברות ביניהן בגשר צר של רקמה. בלוטת התריס מפרישה הורמונים שאחראים בין השאר על קצב פירוק חומרי המזון בגוף וויסות חום הגוף. בעיות בתפקוד הבלוטה עלולות לגרום להאצה או האטה בקצב פירוק החומרים בגוף. כתוצאה עלולים להיגרם שינויים במשקל, גלי חום או קור וחוסר אנרגיה. בלוטות יותרת התריס, נקראות גם בלוטות הפרתיירואיד, הן ארבע בלוטות קטנות הממוקדות משני צידיה של בלוטת התריס, שתי בלוטות בכל צד. בלוטות אלו אחראיות על ויסות משק הסידן בגוף. הפרעה בתפקוד בלוטות אלו עלולה לגרום בין השאר לאבנים בכליות, שברים בעצמות, עייפות והפרעות בריכוז ובזיכרון. הסיבות הנפוצות לכריתת בלוטת התריס הן ממאירות או חשד לממירות בבלוטה, פעילות יתר של הבלוטה שלא ניתנה לשליטה על ידי טיפול תרופתי, או הגדלה שפירה של הבלוטה, מצב המכונה זפק או גויטר. הסיבה הנפוצה לכריתה של בלוטת יותר את התריס היא פעילות יתר של הבלוטה. כהכנה לקראת הניתוח, לרוב יידרש המטופל לעבור בדיקות הדמיה של הבלוטה. ההדמיה יכולה להיות בדיקת אלכוהול, אולטרסאונד, מיפוי של הבלוטה או בדיקת CT. כמו כן, בניתוחי בלוטת התריס, ברוב המקרים תידרש גם ביופסיית מחט מן הבלוטה. הניתוח מבוצע בהרדמה כללית. בניתוח מבוצע חתך רוחבי בצוואר באורך של 3-7 סנטימטרים. החתך מבוצע לרוב דרך אחד מכפלי האור הטבעיים במטרה לקבל תוצאה קוסמטית טובה לאורך זמן. בניתוח בלוטת התריס מבוצעת כריתה של אונה אחת או שתי האונות של הבלוטה בהתאם להתוויית הניתוח. בניתוח בלוטת יותר את התריס מבוצעת לרוב כריתה של בלוטה אחת מתוך ארבע הבלוטות. במקרים נדירים יותר יש פעילות יתר של יותר מבלוטה אחת ולכן יש צורך בכריתה של בלוטות נוספות. הניתוח אורך לרוב בין חצי שעה לשעה. לאחר הניתוח המטופל עובר למחלקת התאוששות ומשם חזרה למחלקה הכירורגית. מספר שעות לאחר הניתוח, כאשר המטופל מתאושש מההרדמה, ניתן כבר לחזור לאכול כלכלה רגילה. למטופלים מסופקות תרופות משככות כאב במהלך האשפוז, אך לרוב ניתוח זה לא כרוך בכאב רב. מכיוון שבסמוך לבלוטות אלו עוברים עצבים המעצבבים את מטרי הקול, עלולה להיגרם למטופל צרידות זמנית, ובמקרים נדירים אף צרידות קבועה. הערכת תפקוד מטרי הקול של המטופל תיעשה בבוקר שלאחר הניתוח על ידי דיבור עם המטופל. סיבוך נוסף שעלול להיגרם לאחר הניתוח הוא ירידה ברמות הסידן בגוף. יום לאחר הניתוח יילקחו מן המטופל בדיקות דם להערכת רמת הסידן, ובמידה ואלו חוזרות תקינות המטופל יוכל להשתחרר כבר באותו היום. לרוב המטופל יידרש להמשיך לקחת אוספי סידן בצורת כדורים לתקופה מסוימת לאחר הניתוח. המטופל התבקש להימנע מאמבטיה למשך ארבעה ימים, אך אין מניעה ממקלחת, ניתן לחזור לפעילות גופנית רגילה מיד לאחר הניתוח. המטופלים מוזמנים לביקורת חוזרת במרפאה, כעשרה ימים עד שבועיים לאחר הניתוח. בביקורת יבוצעו מספר הערכות, תוארך שוב איכות הקול של המטופל, ייבדקו רמות הסידן, וייבדק הצורך בהמשך טיפול תרופתי. בנוסף, תיבדק הפתולוגיה של הבלוטה שנכרתה בניתוח. על פי תוצאות הפתולוגיה תתבצע הערכה האם יש צורך בהמשך טיפול תרופתי או ניתוחי. לשאלות נוספות ניתן לפנות לצוות המטפל. בהצלחה ורפואה שלמה.